בצורה בלתי רגילה. חדירה, הייתה תחושה שהוא זורק קצת יותר מדי, אבל אולי זה מה שדורשים ממנו. בטלר מכדרור, איזה ידיים יש בבטלר. כן, חילוף קל מדי וזול מדי בין תומר. די.ג'י וויליאמס כאמור בעונה שעברה באוסטד, את בטלר אסור להשאיר כל כך חופשי, זה בשבילו למטה מלאה. כן, זק ממוקם טוב עכשיו, יופי של מסירה לבטלר. עשו אותו הסקטי פתני כמו שאתה אומר, יצר את המרווח ותקע לו בראש. בטלר עכשיו, בטלר תופר את השלשה, והפועל באר שבע מתחילה להרגיש את זה. על הכיוון המעבר של הפועל תל אביב, כמובן התייחסו להמילטון, ובצד השני מתייחסים לעמית שמחון ואומרים חייבים לסגור את הריבאונד התקפה שבאר שבע לוקחת לנו ולהמשיך לשחק, להניע כדור. שתי הקבוצות אגב מרוצות מההתקפה. שמחון עכשיו רוצה לתקוף, שמחון שרואה את הרגליים הכבדות של וויליאמס. בטלר מהפינה, בטלר מעניש, באר שבע רוקדת עכשיו. פינות מלא. איזה משאבה הבחור הזה. ובכל המאבקים, בכל הקטנות האלה, אני לא רוצה להגיד 50-50. פטרוסלי מפספס, אבל עכשיו בטלר חופשי לגמרי. וואו, אווירת משבר בהפועל תל אביב. איך זה? פנוי, אף אחד לא מתקרב אליו, הפועל תל אביב מתרסקת. הפועל תל אביב ברגעים חזרו מהפעולות האחרונות, בלי ליונס, בלי ים מדר, לנזן סמית רכז, זה נראה לא טוב ברגעים האלה עוד יותר. שלוש דקות תכף מתחילת עודדות הכדור אצל בטלר עם החתירה, יד אחת, רגל אחת. הנה עכשיו הנקודות. חזק. בבית, יש את וויל בקין בבית. וולטרס בבית, אני לא כנראה להחממה. עוד לא אמרת טריק בלק בארצות הברית וקאספי בארצות הברית. זה פשוט דבר נכון כשאנטר נמצא על המגרש, כי ברגע שהרכז מעביר את זה לאנטר, אנטר קבלת החלטות נהדרת, או שהוא הולך לסל, או שהוא מעביר כדור מהר מאוד בצד שני של שורט הול. טוב אולי כשאמרי על המגרש. שבע לא נכון מתשע מהשדה, 3-4 מחוץ לקשת בשתי זריקות, לא מהעולם הזה על הבאזר. איך בטלר עובד יפה על הקו. שתי עבירות לתת, סלרופולוס גם הוא יודע את זה וצועק את אלייג' אפריים. כדור דווקא הולך לבייס, 5 שניות, 4 שניות, 3 שניות, בייס, מטרה יפה, משאיר נהדר לבטלר, שעושה סל על הבאזר. והפועל באר שבע מסיים את מחצית ראשונה בתל אביב עם 44 נקודות. 72% השדה. בטלר סוחט את הפאול. או שחקן מסתיים? בין בוחרים על פי הפרטים הללו. אקדמית להנדסה, תלמידים הנדסה, באווירה ירושלמית, חדש, מעונו סטודנטי. מה הוא עושה? 2-2 מחוץ לקשת. הצד השני על טיט. קשה בתוך הצבע, משחרר לפטרוסלי. בטלר פנוי. לבטלר יש ידית. טנטר. בטלר רצה, דרש, קיבל, זרק, סחט עבירה. דורסי. זה כולל מרב סביר, שדאגה לנתון הזה. כדורסל לא רע בכלל של הקבוצה המקומית שמתחילה לייצר פה מספרים. בטלר בדרך מן הקו. פטרוסלי להרץ, ענת כדור יפה של באר שבע עכשיו. בטלר מוצא את עצמו פנוי. יש, הייתה ותישאר חתיכת ידית. 20 נקודות.